בוקר טוב, ברוכים הבאים לפרודקט אקסלנס, הכנס השישי שלנו למנהלי המוצר בישראל. השנה יש לנו את הכנס הגדול ביותר, המוצלח ביותר שעשינו עד היום, אני מקווה. המון הרצאות מדהימות, המון נושאים, כשהדגל הוא Be the change, lead the change. באמת הכל סביב השינויים שמנהלי מוצר יכולים לעשות במוצרים שלהם. וגם בהפקה, מידע כנסים, הקפיצו אותנו מדרגה השנה. אני בטוח שכולם ייהנו, שיהיה לנו יום נהדר. אני חושבת שחשיבות של כנס, של ניהול מוצר, זה משהו מאוד מאוד משמעותי וקריטי בארץ. ולהכיר איך אנשים עושים דברים אצלם, היא מאוד מאוד חשובה בשביל ההמשך הלמידה שלנו וההתפתחות שלנו כמנהלי מוצר. 1,000+ בכנס ניהול מוצר, זה חידוש מדהים. זה שיש לכנס הזה היום 1,100 אנשים, זה משוגע. כי כשאני התחלתי את הקריירה שלי בניהול מוצר לפני בערך עשור, הכנסים האלה והמיטאפים של ניהול מוצר אספו 50 איש, 100 איש, אנשים לא ידעו מה זה המקצוע הזה, מה זה התפקיד הזה, כולם ניסו כזה להבין. לפני 15 שנה בערך, כשאני התחלתי להיות מנהל מוצר, לא היו 1,000 מנהלי מוצר בארץ, לכן חשוב נורא שיהיה כנס מהסוג הזה, ופשוט תענוג לראות את רמת האנשים שמגיעה לכאן, את רמת ההרצאות, כיף להיות פה. אני מאוד מאוד שמח להיות כאן, אני חושב שהכנס הזה הוא מעולה, כי הוא מאפשר לנו למנהלי המוצר להתעדכן, מה קורה בתעשייה, לפגוש אחד את השני, לשמוע סיפורים ממוצרים אחרים, כמובן ליישם וללמוד וללכת עם זה קדימה. היה מאוד משמח ומרגש לראות את כל מנהלי ומנהלות המוצר, שבאו ואמרו שהם מאוד מזדהים עם המסע שאנחנו נמצאים בו, ואני חושב שהכנס הזה הוא פלטפורמה מצוינת למנהלי ומנהלות מוצר בארץ, להחליף כמה שיותר דעות ומניסיונם כדי באמת להפוך את המקצוע שלנו לטוב יותר ומקצועי יותר. באמת הזדמנות אדירה להחליף רעיונות עם מנהלי מוצר אחרים, ככה לשמוע איך הדברים נראים מזוויות שונות, בסוף כולנו מתמודדים עם אותם אתגרים, וזו הזדמנות נהדרת לשמוע איך כל אחד מתמודד עם זה בעולם שלו ולראות את הדמיון ואת השוני. פרודקט אקסלנס היה מפציץ.